החבורה האלה עכשיו. ולחתוך, מה לעשות? כדי שיהיה לעניי עמנו. אמן. עצרנו כאן. תודה לשניכם. אם יש משהו שהישראלים שונאים, זה כידוע לצאת פריירים. אלא שמחקר חדש מגלה שבמקרים רבים אנחנו בוחרים במודע להיות כאלה. שלום לדוקטור יניב שני, חוקר ומרצה בתחום התנהגות הצרכנים וקבלת החלטות ברקנטי, הפקולטה לניהול באוניברסיטת תל אביב. אמרנו, ערב טוב. ערב מצוין, אידן. אז מה, אנחנו חושבים על עצמנו, אוי ואבוי שנצא פריירים, והמחקר שלך מראה... שצרכנים ממשיכים לחפש אינפורמציה באופן קבוע. שאנחנו פריירים, קודם. אנחנו פריירים, ואנחנו מחפשים אינפורמציה שקשורה לאפשרות שאנחנו פריירים, ואנחנו גם מוצאים את האינפורמציה הזאת. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת שאתה אומר אנחנו פריירים? איך אתה בודק את זה בעצם? זאת אומרת, אנחנו מבצעים ניסויים במעבדה או בשטח, ואנחנו בעצם מתפעלים את האמונה של האנשים ואת הסבירות שיגלו שעסקה שהם ביצעו היא עסקה לא טובה. אתן לך דוגמה. נגיד שקנית מערכת סטריאו, היא מעודכנת בבית, שבוע אחרי שקנית אותה, אתה הולך ברחוב ורואה אותה בחלון ראווה. האם תיכנס לראות מה המחיר? בוודאי, לא רק שאני אכנס, אלא אני מסתכל גם באינטרנט, באתרי השוואת מחירים עוד חודשים אחרי, כדי לראות שעשיתי עסקה טובה. עכשיו, למה אתה עושה את זה? מה הסיבה בדיוק? אני לא יודע להסביר את זה. אז הרבה אנשים לא ידעו להסביר את זה, אבל זה עניין אותם מאוד, כי סך הכל אין שום סיבה ללכת ולחפש אינפורמציה שתגלה שאכלת אותה. עכשיו, תיאורטית אתה יכול ללמוד מהסיטואציה. נכון, הפעם הבאה, ואני מפיק לקחים, ואני גם אתן טיפים לחבר'ה, אני אגיד להם, תשמעו, אפשר לעשות מסגרות יותר טובות. אבל יש הרבה מצבים בחיים שדווקא לא תגלה שאתה יכול ללמוד. לדוגמה, אם שכחת לשלוח טופס לוטו, האם תחפש אינפורמציה שתעזור לך לגלות אם זה יכול להיות הטופס הזוכה? אבל זה על אותו עיקרון. נכון. אנחנו מחפשים את האינפורמציות, והסיבה היא שיותר טוב לדעת שאכלנו אותה מלחשוד שאכלנו אותה. אנחנו מחפשים את האינפורמציות כי נותן לנו איזשהו קלוזר. אתה יודע איפה זה הכי גרוע? בשוק המניות, שאנחנו מחזיקים מניה, מוכרים אותה, ופתאום היא מזנקת. ואז אנחנו מתחילים עם החשבונות האלה, אם היינו מחזיק אותה, כבר היה לי 100,000, 200,000, 300,000, וזה ממש, אתה אוכל את עצמך מבפנים על דברים. אז כביכול האנשים הרציונליים ביותר גם כן עושים את הדבר הזה, והדבר הזה משפיע על ההחלטות. קודם כל, אני לא לבד, אתה אומר, כולם עושים את זה. כולם עושים את זה. בדרך כלל התשובות שאני מקבל זה, אני לא, אבל אשתי כן, אז זהו גם אתה וגם אשתך, או שזה קטע של ישראלים. זה לא רק ישראלים, אבל זה מאוד חזק אצל ישראלים, ויש לזה סיבה. חוסר האמונה שלנו במערכת, האמונה שכל הזמן יש עסקה יותר טובה, מובילים אותנו לחפש אינפורמציה שקשורה לאפשרות שאכלנו אותה. ומה קורה כשאנחנו מחפשים אינפורמציה כזאת? אכלנו, מגילים שאכלנו אותה. אנחנו גם מוצאים אותה, והדבר הזה משפיע בחזרה גם על הרשתות וגם על הכימונאים. כי אז אנחנו צובעים אותם ככאלה שרימו אותנו, גם אם זה בהכרח לא הדבר הנכון. הווריאציה הזאת במחירים הגבוהים, בשעשוני הזה, זה מה שמוביל לנו לחפש אינפורמציה. זאת אומרת שבסך הכל אתה אומר, זה גם בסדר שאנחנו עושים את זה, וגם, אני למשל, יש לי פנקס חשבונות מלא עם כל אלה שפעם מכרו לי משהו, ואחרי זה גיליתי שזה ממקום אחר יותר בזה, ואני אומר, יצנעים, אני לא אקנה יותר, וזה חלק, אתה אומר, זה התנהגות רציונלית לגמרי. לגמרי, כשלוקחים את רגש החרטה, כי בכל מדברים על רגשות כאן, אבל יש להם תפקיד חברתי או אישי מאוד מאוד חשוב. רגש החרטה זה רגש שמלמד אותך לא לעשות את אותה הטעות שוב. הוא מחייב אותך לחשוב על מצב אלטרנטיבי. בניגוד לשאר הרגשות. אז את הטיפ אליי הבנתי. אתה אומר, זה בסדר, אני יכול להמשיך לבדוק את עצמי ולהקות על חטא, אבל מה הטיפ לצד השני, לאותם חנויות, לאותם מוכרים, שמה, אפשר לדפוק אותנו במרכאות רק פעם אחת? אני חושב שזה לאו דווקא טיפ לצרכנים או לחנויות. יש משהו באווירה שצריך לשנות. קצת להחזיר את האמון של הצרכנים במערכת, ואז הם יחפשו הרבה פחות. מדברים על זה שצרכנים עכשיו למדו, בעקבות המחאה החברתית, להשוות מחירים. נכון, זה עכשיו נהיה טרנד שלם. משרד האוצר אומר לנו כל יום, תתמקחו, זה בקמפיין רשמי שהוא עושה. אני חושב שהבעיה אף פעם לא הייתה בצרכנים, הבעיה הייתה באמון במערכת. מה שהצרכנים כן למדו, שיש להם את הכלים היום להשפיע על המערכות, וזה משנה את כללי המשחק. וזה לטובה, אנחנו מיד ממשיכים את השיחה המאוד מעניינת שלנו, אנחנו ניפרד מהצופים שלנו, עד כאן.